יאללה, סטארט. קדימה. נעשה לו כולי ואז נשאיר לו היום יום הולדת. מזל טוב. מזל טוב מדודי. מזל אהבה. טוב. תמשיך לגדול ולהיות כל כך מדהים ואהוב ויקר. אנחנו מאוד מתגעגעים עליך. ואנחנו עצובים לא להיות איתך היום ביום הולדת שלך ולפעול איתך בארץ. אנחנו איתך בלב, אנחנו איתך בנשמה ובמחשבות, ואנחנו אוהבים אותך ורוצים אותך פה. כן, ושמחים שאולי ניפגש בקיץ פה. כן, פה, איכשהו. תגידי, אנגלית, רוצה להגיד? מזל טוב. מה אני רוצה להגיד? מזל טוב. קאי, את רוצה להגיד? קאי, תגידי מזל טוב. הנה, יופי. הנה מזל טוב לעידודי. תגידי? קאי, תגידי פשוט מזל טוב. מזל טוב. יופי. בראבו.